ואז לאן אתה מעלה את זה? לפייסבוק? פייסבוק? זה מה שאני שווה לך? 100 לייקים? בבקשה, יש לי משפחה. אז תחשוב על המשפחה שלך. אתה יכול לעשות כסף מהצילומים האלה. באמת? בטח. כל מה שאתה צריך לעשות, זה רק להוריד את האפליקציה. שטח פנוי, אפשר להתקדם. אם צילמת אירוע בעלי חדשותי, תוכל לקבל עליו כסף באמצעות ליר. אפליקציה חדשה וחינם. צילמת? תעלה את זה לליב, בטוח תעשה כמה תשובות. הלג'וב. צילמת פרקשיבית. רק. בליב. ליב. האפליקציה שלוקחת את הצילומים החדשותיים שלכם והופכת אותם לכסף.